נפתח ונראה את האור שבשמיים, יחד לב אל לב נפתח בתקווה לאהבה. שמי מרקו מרדכי, אני תושב בית שאן, אבא ליובל ונועה ונשוי לחני. ביום יום אני מנהל פרויקט שיקום שכונות בבית שאן ובעפולה. מתעסק בפרויקטים חברתיים שהמטרה היא לקחת את הקהילה ממצב אחד ולהביא אותם למצב טוב יותר. הפרויקט שאני מתנדב בו הוא פרויקט גן קהילה. הפרויקט הזה הוא פרויקט מדהים. אנחנו איזה 15 איש מבית שאן והעמק שגרנו במקום הזה, גרים במקום הזה כל השנים, ומעולם לא ידענו מה יש כאן. תמיד הסתכלנו על המקום, אמרנו כמה הוא יפה, כמה הוא חשוב, אבל באמת מעולם לא ידענו מה יש כאן באמת. ואז יצרנו פרויקט יחד עם רשות הטבע והגנים, שבו הם לימדו אותנו על האתר, ואנחנו מדריכים בהתנדבות משפחות, קבוצות שמגיעות לאתר, בתורנות מסודרת, אחת לשבוע, פעמיים בחודש, כל אחד לפי התור שלו. אנחנו בסביבות 15 איש שכבר גדלו ל-25 איש, אבל כבר הספקנו להדריך באתר למעלה מ-70,000 איש. פרויקט קהילתי ממש רחב ויפה. אני הכי אוהב באזור שלנו שתי דברים עיקריים. אחד זה החום האנושי של האנשים, האכפתיות של האחד מהשני, אבל אני מאוד מאוד אוהב גם את הנופים שיש לנו כאן, גם בעמק וגם באזור. אני חושב שאנחנו נמצאים באמת באזור הכי יפה בארץ. בשנת 2004 הייתי שותף לפרויקט של קליבלנד והעמק שנקרא בונה קהילה. הייתי בקבוצה מספר 5. זו הייתה החוויה הראשונה שלי עם קליבלנד. החוויה השנייה המשמעותית היא שהבת שלי נמצאת השנה אצלכם כש"שית, שליחה, ולא מזמן גם חזרתי מביקור. מצאתי שם באמת קהילה טובה, חזקה ואכפתית כלפי עצמה וכלפי ישראל. ההמלצה שלי זה לבוא לכאן לאתר. האתר שאתם רואים מאחוריי קיים 5,000 שנה. 5,000 שנה שהתיישבו פה אנשים בדרך זו או אחרת. אני לא בטוח שאתם מכירים עוד מקום בעולם עם היסטוריה כל כך ארוכה. אז בואו ותיגעו בהיסטוריה הזאת וגם תהנו מהנוף והאנשים שלו. לה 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 לה